כתבנו את זה, בשבילכם. טוב, אנחנו מתחילות. הסיפור שאתם עומדים לשמוע הוא סיפור לא ארוך, אך מדהים ומוזר במקצת. אנו, בני משפחת לוי, היינו עדים לו שנים ארוכות. לפני כ-25 שנה נולד האח הבכור והיחיד במשפחתנו, שי אבישי שמו. שי נולד כבן חמוד ומפונק ביותר. ההורים המאושרים היו גאים, וחשבו שהוא הראשון לשושלת בני משפחה. אך לא. פה אנחנו נכנסנו לתמונה. בדרך כלל אומרים שהילד היה שובב, מופרע, הרס לאמא את המטבח, אבל לא, אין שום קשר בין הדברים לבין שי הנ"ל. הוא פשוט היה ילד טוב. אבל אחרי הכל, הוא אחינו הגדול, וסבלנו ממנו לא מעט, והגיע הזמן לספר את האמת. מי תמיד מתפרץ לתוך הבית ושוכח לסגור את הדלת? זה החלק שאתם צריכים לעלות אחרינו, שי, אוקיי? מי נכנס לחנייה במהירות האור וגורם כל פעם לאימא התקף לב? אוקיי. מי היחיד שתמיד, אבל תמיד, מקבל את האוטו מתי שהוא רוצה? ומי אחר כך מחזיר את האוטו עם שני גלגלים מפוצצים בלי שום תגובה? מי מכין כל בוקר חביתה ומשאיר על השיש עדויות לצבעה שהתרחשה? והיחידה שמנקה כמובן היא רות, שזאת אני. מי בשביל להבריג בורג קטן לא ישתמק במברג כי זה מיושן, אבל יחפש חצי שעה את המקדחה החשמלית כי זה חוטף זמן. מי לא קם כל בוקר לתפילה בשש? אוקיי, אבל חזק לצעוק שי, כי זהו. מי חושב שבשביל שיותר זול לקנות אוכל זה במקרר של אימא? והכי עצוב, מי שמכיר את לירז, מי עדיין חושב שהוא יכול לחנך את לירז? בקיצור, היינו יכולים ללמוד את לענותיו עד מחר. אבל היום זה היום שלו, וצריך לעשות משהו מהמשפחה. ועם כל זאת, אנחנו מאוד אוהבים את אחינו הגדול. ולשי וילד, שיהיה לכם רק תודה בחיים. וכעת כמיטב המסורת אני רוצה להזמין את אביגיל מתואר ראשון באוניברסיטת בר אילן, גיאוגרפיה פיזיקלית, אליי לבמה. חבר'ה, שומעים אותי?